בגלל שאתם שמחים, כתבה ריקי זקן. אם הפרחים שלכם נראים היום יותר ירוקים, זה רק בגלל שאתם שמחים. אם עברתם ליד עץ והיום הוא חייך, יש לו צמרת זוהרת, ואמרתם לו שלום, ורק כי אתם שמחים היום. אם יצאתם לגינה ולהקטוקים לידכם נגנה, ולא ברחו החרדונים, ורק בגלל שאתם שמחים. אם בשמיים קודרים מלאים עננים אפורים, הצלחתם לראות קרן שמש מתוקה, קשת בענן תופיע עוד דקה, שלחו לה נשיקה. אל תהיו קרירים, ימים קודרים נגמרים. אם העולם בעיניכם הוא צבעוני, זה כי יש לכם חיוך על הפנים. אם היום חתול לבן וחתול שחור עוברים ומחייכים, זה רק בגלל שאתם שמחים. אם הצלחתם לשמוע את הלב שלכם בצד שמאל שר שירים בקול, תשכחו מכל השאר, יש לכם לב מאושר. ואם אתם מצליחים, זה רק בגלל שאתם שמחים. כל יום הוא חוויה, כתבה ריקי זקן. יש ימים שקטים כמו שמש, יש ימים רועשים כמו גלי הים, יש ימים נוצצים כמו קשת בענן, יש ימים ירוקים כמו עלה רענן,
יש ימים זוחלים, כמו שבלול בשדה. יש ימים צוהלים, כמו היום הזה. יש ימים שעוקצים כמו קקטוס. יש ימים מעצבנים כמו יתוש. יש ימים מתוקים כמו סוכריה. כל יום הוא חוויה. לפעמים אני מצחיק, כתבה ריקי זקן. לפעמים אני מתוק, כמו אפרסק בקיץ. לפעמים אני חמוץ, כמו לימון על זית. לפעמים אני מפולפל, אולי כי אכלתי פלפל, ואולי חריף ודי, כי הפלפל היה חריף מדי. לפעמים אני מבולבל, כמו שמש בחורף. לפעמים אני קשה כמו בלחם. לפעמים לא מבטיח כמו גרעיני אבטיח. לפעמים אני שמח כמו שפן על הירח. לפעמים אני מרוח כמו שוקולד על פיתה רותחת. לפעמים אני מאוהב כמו עלה שלכת בסתיו. לפעמים אני חולם כמו מה שקורה לי עכשיו. הצחוק שלכם, כתבה ריקי זקן. מה משמח יותר מגלידה? הצחוק שלכם. מה מתגלגל יותר מכדור?
הצחוק שלכם. מה מתוק יותר מסוכריה? הצחוק שלכם. מה מחמם ביום של שלג? הצחוק שלכם. מה מצנן כאשר השמש יוקדת? הצחוק שלכם. מה גדול יותר מהים? הצחוק שלכם המושלם. מה חמוד יותר מפרפר המעופף סביבכם? הצחוק שלכם. מה נעים שיש הרבה ולא נגמר? הצחוק שלכם המאושר. אז אל תפסיקו לצחוק היום וגם מחר.